היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אתן בטח מתפלות על האורח בערוץ, שככה הוא יושב בפרונט איתי, אבל הוא קצת התבכיין מקודם, אז אמרתי אני קצת אחזיק אותו והוא נרגע, הוא ממש כמו תינוק. אני משתפת אותו אגב הרבה פעמים בסרטון, אבל ככה אף פעם לא ישבתי איתו כשדיברתי אליכן. אז על מה הסרטון הזה? סרטון מאוד חשוב לדעתי. לפני איזה 3 שנים עשיתי בערוץ סרטון על התרוממויות קשות, איך אתם בעצם מוציאות את זה עם צוותית ולא חייבות להמיס. אבל לפעמים הלקוחה חוזרת ויש לה התרוממות באצבע אחת, בשתי אצבעות, וההתרוממות לא קשה. ואיך אני בעצם מסדרת את זה? למשל בסרטון הזה הלקוחה שלי קיבלה מכה, באמה פה, ויש לה כאן התרוממות. אז איך אני בעצם מסדרת את זה? לפני 15 שנה שהתחלתי בתחום והיה לי גם התרוממויות, הייתי משייפת והפס יורד איתי למטה לקצה החופשי. אתם בטח מכירות את זה, מי שעובדת בתחום. והייתי מתעצבנת, כי בסופו של דבר הייתי צריכה להחליף את הציפורן, זה לא היה עוזר כל השיופים. אז בשיטה שלי את לא צריכה להחליף ציפורן, ואת יכולה בעצם להציל אותה. החוכמה היא לשתף לא רק את הפס, אלא לפני הפס, לשאף אותו, לשאף את הפס, ועוד פעם לרדת, לשאף אותו, לשאף את הפס. אני יודעת שזה לא כזה נשמע ברור, אבל אם נעבור לסרטון, תוכלנה לראות, אני גם חופרת לכם שם, ובעצם מראה לכם איך לשאף התרוממות, מבלי להחליף את הציפורן ומבלי לגמור את הציפורן הטבעית. כי הרבה מאוד פעמים כשיש התרוממות, ברוב שאנחנו רוצות להעלים את הפס הזה, אז אנחנו משייפות את הציפורן הטבעית ואז אתן מדקקות אותה. אז נעבור לסרטון, אני אפסיק לחפור לכם, לולי כבר נרגע, ויאללה, בואו נעבור לסרטון. אין, אתה יודע שאתה כובש לי את הלב, לולי. Feeling like it's out gear, driving towards the sun, with a rose and a gun, feel the wind in my hair, going nowhere I swear, like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun, running, running. אני אראה לכם איך מטפלים בהתרוממות. הלקוחה שלי חזרה למילוי, שייפתי לה תלג ג'ל, אפילו אתם רואים את השאריות. ופה, מה אמרת לי? שקיבלת מכה. ממה קיבלת? הייתי מנקת המטבח וטרח, זה היה אולי קצת ארוך מדי, אז נתקלתי במשהו שמה וקיבלתי מכה. אוקיי, אז אתם יכולות לראות בעצם את ההתרוממות, ובדרך כלל שמקבלים מכה בציפורן, תמיד האצבע ליד גם. אז פה טיפה היה לה, בשאר הציפורניים אתם יכולות לראות שלא, אני אפילו לא עברתי עם פצירה, אבל איפה שהיא קיבלה מכה, אתן רואות את הלבן הזה, זה התרוממות. עכשיו, בין לזה נגיד עשיתם עבודה לא טובה וכל הציפורניים מתרוממות ללקוחה, או משהו בגללה שזה יתרומם, אני פשוט רוצה להראות לכם איך אני מטפלת בהתרוממות, כי אני שומעת הרבה בנות שמשאפות התרוממות ובעצם היא יורדת למטה. אתם בטח מבינות למה אני מתכוונת, אז צריך לדעת איך לשאף את זה. אז אני מתחילה בצורה הזאת, אני מתחילה קודם כל בעדינות, בלי לחץ, כל החומר הזה באוויר, ואני מתחילה, אתן רואות, הוא פשוט יוצא, הוא בורח, אתן רואות, ראיתן? ככה הוא יוצא, למה? כי החומר הזה באוויר, הוא יתרומם, יתנתק. אני יורדת, יורדת ומתחילה לשייף גם פה. ממש בעדינות, כדי לא לחמם לה ושלא יכאב לה. ופה אני מתחילה לשטח, לפני זה אני מתחילה פה לשטח. ואז אני ממשיכה, מורידה את ההתרוממות פה. מורידה פה. ושוב, היא יורדת עם הראש לכאן, משטחת לפני, וחוזרת לזה. זאת אומרת, אם אתם תתחילו ככה, לשאף את ההתרוממות, הפס הזה של ההתרוממות ירד איתכם. אז פשוט לעשות בדרך הזאת, ואני מורידה את ההתרוממות הזאת. ושוב, לפניו, יורדת לכאן, לפניו. ועכשיו אני מוציאה את ההתרוממות האחרונה, את הפס האחרון. והנה הוצאתי לה את כל ההתרוממות, וזה נראה ככה, ועל זה אפשר לבנות. לא עם כל הלבן, לא עם כל ההתרוממות. אני מאוד מקווה שעזרתי לכן, ותוכלנה להתמודד עם זה ביתר קלות מהיום. אז אני מתחילה עם טבילה.
אתן יודעות שאני עובדת בשיטה משולבת מהבקט, וכבר עשיתי טבילה לכל, ועכשיו אני לוקחת מעט נוזל אקריל במכחול ובעצם מייבשת את הציפורן הזאת ואת האחרות, ואז אני בונה במכחול. אז מכיוון שזה הגיע עד לכאן, אז במילוי הזה לציפורן הזאת אני לא אעשה כדור אחד, אני אעשה שתיים. אתן רואות, שמתי את הכדור ואז עוד כדור אחד מעליו, בניגוד לשאר הציפורניים שאני אעשה רק כדור אחד, וזה הכדור השני. ואז הצלתי את הציפורן מתרוממות, ניקיתי וסידרתי אותה, ולא צריך להחליף ללקוחה ציפורן ולהגיד לה שגם תשלם על זה, בניגוד למילוי בשאר הציפורניים שמספיק כדור אחד.